כאן, מה את עושה? אני בודקת את מה שעשינו. לא הסכמנו שאנחנו עשינו כבר סוף, כתבנו אותו. צהריים טובים, מה תרצו להזמין? למדנו יחד קולנוע בתיכון, מחזור 98. יוני. שמעת אתם נפגשים פה עם ג'ונתן ג'פרי? גם לי יש איזה פיצ'ר שאני כותב. קפוצ'ינו? זה לא עובר, המסר האישי הוא פוליטי, זה לא עובר פשוט. למה לא? אם אתה... תודה, יוני. אז על מה הסרט שלכם? לא עכשיו, יוני, אנחנו... אני אספר לך בזום, בסדר? הסרטים של סקורסזה הם לא משהו. למה שלא תשמחי עליי? תפסיק לכתוב. יש לי כמה רעיונות לסרט שלכם עכשיו. אבל אנחנו עסוקים. סמוך עליי, זה הולך להיות מעניין, באמת.